אז מה חברים כאן? בואי, היום אנחנו בסרטון. היום אנחנו בסרטון של נינג'ות נגד שוטרים. ואני יודע שהמצב כאן לא טוב, אבל ישראל תנצח בסוף, אני יודע, אנחנו מתקיפים אותם. אז בואו נתחיל. שלום לכולם, אני הוא השוטר הופס. אני עומד לפצח את כולם, את כל הנינג'ות האלה. הם גונבים מהאנשים כסף עם החרבות שלהם, ואני צריך ללכת לתפוס אותם לבד. כל השוטרים האחרים נחטפו בשבי, אז אני הולך עכשיו לחפש אותם. אז נתראה. שנייה, זה פספוס, ממשיכים בסרטון, רגע. נינג'ה קוואסקי. ואני מחפש פה לגנוב כסף מהבנק. אני מומחה בשיטת החרב. ואני עומד להרוס פה כמה אנשים. תעצור בצד! טוב, אז אני אמשיך בדרכי. ביי. אז כאן שוטר הופס. אני חושב שמצאתי איזשהו נינג'ה. תעצור בצד! שוטר, אתה תעצור בצד. לא, אתה תעצור בצד. ולי קוראים השוטר הופס, אם אתה לא יודע. איך קוראים לך, נינג'ה? לי קוראים קוואסקי, ואני הולך לשדוד את הבנק. לא, אתה לא. אתה לא תעז. אני עומד לעצור אותך. אתה לא תעצור אותי עכשיו. בלין. אני עומד להרוג אותך. אתה לא תצליח. אני לא אצליח. בואי נראה אותך יורד, אני אשים את כל הכדורים עם הקרב. נראה אותך. פיו. שמתי את הכדורים שלך, מה אתה עושה? אתה יודע מה אני אעשה, קוואסקי? קבל את שיטת יריית הפלוץ. לא שיטת הפלוץ! ניצחתי את זה! מי הבא בתור? אז תודה שצפיתם בסרטון המצחיק הזה. תנו בלייק, תנו בסאב, תפרגנו, אתם יודעים. לקח לי הרבה טייקים. טוב? אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. אם אתם רוצים חלק שני, תנו 10 לייקים. ואם אתם חושבים שלירן מטומטם, תעשו קומנט על זה שלירן מטומטם. אם אתם חושבים שאורל מסריח, תנו בלייק. אז יאללה ביי.